בימי שישי וערבי חג, בסיום הארוחה, היינו מתאספים כל הילדים בספסל שליד החדר אוכל. הספסל חציו חשוך, וחציו מואר מפנס קטן, שנועד להאיר את חניית האופניים הסמוכה. הספסל שליד הפנס היה נקודת הכינוס הקבועה למשחק המפלצות. למי שלא מכיר, מדובר בגרסת המעפיל למשחק הידוע בשמו שוטרים וגנבים. מתחלקים לשתי קבוצות, אחת תופסת ואחת בורחת. מי שתפסו אותו מחכה בספסל, ורק אם חבר מהקבוצה שלו מפגין אומץ לב יוצא דופן, מגיע אליו ונוגע בו, הוא משוחרר לדרכו. המשחק נגמר רק כשכל הבורחים נתפסו. היופי במשחק הוא שאין בו גבולות של מרחב וזמן. אפשר לברוח בכל הקיבוץ ואין שעה קבועה מראש לתופסים לתפוס את כולם. באותם לילות ארוכים של בריחה ומרדף למדנו מיומנויות חיים. עצמאות ואומץ, שיתוף פעולה, ערמומיות, התמודדות עם פחד וחברות. זכור לי במיוחד מקרה בערב חג העצמאות. יצאנו להתחבא עם כיסים מלאים בסוכריות גומי שחילקו במועדון לחבר. התחבאנו בשיחים ליד המשוריין כשהרודפים היו באזור. לפתע הגיע אחד מכלבי הקיבוץ, שמו שמור במערכת. נכנה אותו רקס. אותו כלב היה ידוע בלבביותו מחד ונבחנותו מאידך. פחדנו שיחשוף אותנו. בלי להתבלבל, השתמשנו בכל סוכריות הגומי כפיתיון. ובזמן שהכלב זלל את הסוכריות, הרודפים עברו לידינו ולא נחשפנו. זו גם הזדמנות לבקשת סליחה מאוחרת מהמשפחה של אותו רקס, אם באותה תקופה הוא קצת סבל משלשולים או הקאות. Fast forward, 10 וקצת שנים קדימה. עכשיו בצבא. תרגול מילוט. בגדול משחקים מפלצות. הפעם יש מעט בורחים וכל הצבא מחפש אותם. את הקיבוץ החליפו מרחבי הנגב הבלתי נגמרים. זה יום חמישי למילוט, ומטעמי בטיחות אנחנו כבר מצוותים לזוגות. מסתתרים בתוך שיח במעלה ערוץ נחל. מפקד הקורס ומפקד הצוות לוקחים מגפון גדול וצועקים את שמות האנשים שעוד לא נתפסו. בזכיחות הם קורזים שמקווים שאנחנו מריחים טוב, כי הכלבים של עוקץ מגיעים היום למצוא אותנו. שומעים מרחוק את המחפשים מתקרבים, ואני מבין שאין ברירה. צריך לבצע את תרגיל רקס. אני אומר לחבר שאיתי שיוציא את סוכריות המילוט שלו. המבט שלו אומר הכל. הגרגרן אכל את כולן. אבל לא נורא. בשביל רגעים כאלה שמרתי אני את שלי. מיד זרקתי את הסוכריות לשיחים שסביבנו. הכלבים של עוקץ תפקדו בדיוק כמו רקס בקיבוץ. לא התגלנו. בסוף השבוע תחקיר. מה כל אחד עשה ולמה? בלב אני חושב שבעצם כל הילדות התאמנתי לשבוע הזה. מזל שגדלתי בקיבוץ. מזל ששיחקתי מפלצות.